שפשוט קודם כל הן מעורבות, עולים למקום המקדש, אבל הביזיון שדווקא המקום היחיד שהיהודי לא יכול להתפלל בו, זה המקום המקדש של העם היהודי, אז התחושות מעורבות. כשאנחנו נכנסים פנימה, אני מציע, יש כל כך הרבה דברים שאפשר להתרכז עליהם, כדאי להזיז הצידה את כל הדברים שמרגיזים, ואנחנו רוצים שהביקור הזה יהיה ביקור הכי קונסטרוקטיבי שאפשר. זה לא טיול, זה לא לונה פארק, אנחנו באים למקום שמסמל את המרכזיות של עם ישראל בעולם, מקום שמסמל את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לעולם. אני אשתדל להסביר בכל רגע נתון איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נתעלם, אם יש, בשביל זה יש פה שוטרים, אם יש איזושהי בעיה, אם יש איזה מישהו שצועק לנו משהו, להשתדל לא להגיב שום דבר. יש בעיה, יש שוטר שילווה אותנו, הוא מטפל בזה. אנחנו כרגע עומדים בנקודה הזאת. הנקודה הזאת אנחנו יכולים לראות פה שכיפת השלשלת הקטנה וכיפת הזהב, כיפת הסלע. אגב, שיפצו פה ושדרגו את הזהב למעלה השבוע. פעם הסיבות שלי. מדבר מתוך המזמור ואומר הקדוש ברוך הוא תנני. למה אתה מרגיש שחשוב להגיע פה עם כל הקישויות והכל? אנחנו מתקדמים אל עבר. מרגיש שזה לב ליבו של העם היהודי. ואיך זה כשאתה רואה את כל הרגישויות, כל המגבלות? אני מתרגש, מבחינתי אני יודע להתעלם, מבחינתי רק היהודים קיימים פה. הר הבית בידינו? הר הבית בידינו, אני רואה את החוסר שביעות רצון שלהם מהביקור שלנו פה, וזה עושה אותי עוד יותר שמח. פה יש לנו פה אנדרטה לזכר הפשעים שהציונים עשו באנשינו בסבלה ושתילה. איזה עמוד? החצי עמוד הזה, שאתם רואים אותו עומד פה בקצה של המסטבה. אפשר להצטלם שם? בבקשה, אפשר לגשת לשם, נצטלם, אין בעיה. שבמקומך מלכנו תופיע, לא חלילה. מחכים אנחנו לך. הייתי לא חציון, קרוב בימינו לעולם ועת תשכון. גדל, קדש, תוך ירושלים ילך. דור ודור, לנצח נצחים. אז אני עכשיו... במשך דקה אני אשתוק, כולנו נעמוד בשקט וכל אחד יחשוב על מה שהוא רוצה לחשוב. ואני רואה היום את המקום הזה והלב בוכה שצריך לעבור את כל הבדיקות האלה, כל הביזיון הזה שיש כאן בזכות שר הביטחון הדגול שהיה אז, שנתן להם את המפתחות. ועל זה אני בוער. לא יכול לתאר את זה, פשוט. כל מה שנתנו להם. בידיים. אל תסתכל. לא מסתכל, אני לא מסתכל. אף אחד לא יעצור שום דבר. זה יהיה בידינו פעם, סופית. לעולם. חלק מהדברים שאמרת, אני כמובן מסכים איתם. אבל אני רוצה לומר לך שאתה צריך לראות את הצד החיובי שבדבר, שהיו פה ממשלות כאלה שהיו מוכנות למסור את המפתחות ולא נתנו לנו להגיע לפה. אז לא נתנו לנו, זה היה מוקצה מבחינתנו. אז היום אפשר להתנחם בזה שאנחנו יכולים לבוא פחות או יותר ברגע שאנחנו רוצים. באותה תקופה היו שלושה שבועות של המתנה. מה שהיה מיוחד בתקופה הזאת, שהיה כאן אחדות בעם ישראל יוצאת מגדר. איזו אחדות? אחדות. עכשיו, אתה היית מרים יד, כולם היו עוצרים לך. ולכן אני מאמין באמונה שלמה. בגלל האחדות הזאת, השם בעצם שלח את השלחים, את חיילי צה"ל ואת עם ישראל, וקיבלנו את זה במתנה, במקום להגיד כאן לקודש ברוך הוא, תודה רבה, נחשים מה שאתה כותב לנו, מה שאתה אומר לנו בתורה, נתנו את המפתחות לכאן. אז לכן אם אנחנו נהיה עוד פעם מאוחדים ונבוא לכאן באמונים, כשאני ראיתי עכשיו במירון את מאות אלפים, אם אותם מאות אלפים יבואו לכאן, אז העסק הזה ישתנה. הר הבית לב האומה, אני רוצה לחוש את אותה פעימות הלב. כאן אני רוצה להיות איזשהו איבר שמחובר לאותו לב, הלב הפועם. אני פה ככה, אם אתם תקשיבו טוב, תוכלו לשמוע. פק, פק, אתם שומעים את הלב? אתה מרגיש לירושלים עירך ברחמים, תשוב, תשכון בתוכה, כאשר דיברת. ובנה אותה בקרוב בימינו, בניין העולם. שדה דוד עבדך מלא לתוכה תחים. רצה, אומר רצה, אדוני אלוהינו בעמך ישראל, ותבילתם שאה. וישב את העבודה לדביר ביתך. ואישי ישראל וצילתם מהרה באהבת תקבל ברצון ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עליך. ואז אנחנו באמת נזכה ותחזינה עינינו בשובך לציון ורחמים. אנחנו לא עולים כיוון שלפי ההלכה אסור להתקרב למקום הקודש. ולכן אנחנו הלכנו במסלול שלפי כל הדעות מותר. אבל יתרה מזאת, יהודים, במיוחד יהודים שנראים כמו דתיים, לא מרשים להם להסתובב פה חופשי בהר. ולכן אם אנחנו באים כקבוצה, אז הם לא רוצים שכל אחד יתפזר.
הם יכולים להיכנס, ללכת לבית שלי, ואני לא יכולה. אני מוקצת. ואני צריכה להתנהג יפה, ואני צריכה להיות נחמדה, ואני צריכה להגיד הכל טוב, תודה שנתתם לי להיכנס. ואתה רואה את הסינם בעיניים שלי. חבל, חבל. דעו לכם שכל שוטר ושוטר שנמצא פה, עושה פה משמרת של שעות רבות. לא עבודה קלה. והוא מוסר את נפשו למעננו. גם אם יש דברים שהוא עושה לא רצויים, גם אם חלק גדול ממה שהוא עושה, היינו מעדיפים אחרת. בשורה התחתונה, הוא נמצא פה, מוסר את עצמו, מקיים את הפקודות. וברוך השם, חברים, לא ברור מאליו שיש פה שוטר ישראלי יהודי עם סמל מדינת ישראל. לא ברור, לא ברור מאליו. הרבה דורות לא זכו למה שאנחנו זוכים. ועל כך אנחנו צריכים להודות, כמובן, אנחנו... פה זה הנקודה הזאת. מחר אני בכנסת, אני נאבק על הכיוון השני, תאמיני לי. אבל כאן שאני פה, אני לא בשביל לקדם אג'נדה. אתה לא יודע מה אני אמרתי. אתה לא יודע. מחר, אם יש כחך ירושלים, תהיה לזה משמעות אחרת? כן, זה קצת עשה... קצת הרגשה מוזרה פתאום. זה סוג שמקרב, סוג של הרגשה רעה מבחינת מה שקורה פה, אם מותר להיות פה או לא מותר להיות פה. אבל זה ממש מקרב, זה מדהים. אפשר לראות. שיש בתוך כיפת הסלע. כמו שאמרתי לכם, זה לא מסגד. כיפת הסלע הוא הכיפה שבנה עבדל מלק להגן על הכיפה הקדושה ליהודים. ובאמת, לפי המידות שבו הוא חצוב, זה אבן בתולה, אבן ראשיתית, אבל היא חצובה בדיוק בגודל של קודש הקודשים. לא מקובל עלינו שיהודים לא יכולים לבוא לכאן. בגלל שהם מהווים איזושהי סכנה, כי נוכחות של יהודי הוא פרובוקציה. ובעניין הזה אנחנו אמרנו, לא יכול להיות, אנחנו פה... פייגלין הוא לא איש יחיד, הוא מייצג ציבור גדול. ציבור גדול מאוד רוצה לבוא, ומן הראוי שכל מי שרוצה, ייתן לו אפשרות לבוא, להתפלל, להתקבר לקדוש ברוך הוא. כשמגיעים להר הבית ורואים את הסתירה הפנימית שקיימת פה, את הקושי, אני חושב שאנחנו מגיעים בסופו של דבר להבנה שחייב להיות פה שינוי, והשינוי בו יבוא. התקשורת הפלסטינית בשבועות האחרונים היו מלאים בקריאות של שנאה והסתה, כי הר הבית כיום לצערנו משמש כמקום של שנאה והסתה לשנאה. אנחנו אומרים למוסלמים, אנחנו פה במסר של לחיצת יד של שלום. אנחנו אומרים, תגידו אתם לא אילה אלא לא, אנחנו אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. תגידו אתם ביסמאללה אלרחמן אלרחים אלחמדלה רב אלעלמים, אנחנו אומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אנחנו באים שהמקום הזה צריך להיות מרכז עולמי לשלום. אנחנו פה מאמינים שהמקום הזה שהוא ערש הלידה של כל המונותאיזם בעולם. אנחנו כאן כדי לומר שמהנקודה הזאת כולנו יחד מאמינים באל אחד, ומהנקודה הזאת צריך למשוך לקרוא לכל העולם, קבלו עליכם את האמונה באל אחד. ולא לחינם גם הנצרות גם האסלאם רואים במקום הזה כמקום קדוש, כי זה הנקודה שבו צמח האמונה באל אחד, אותו מסר שעם ישראל העביר לעולם כולו. ולכן אנחנו באנו פה היום ואמרנו שלא יכול להיות שאם יש ציבור שלם של מיליוני מיליארדי אנשים בכל העולם שרוצים שהמקום הזה יהיה מקום קדוש, שדת אחת תשתלט על המקום. המקום הזה צריך להיות עם כל בית, תהיה בית תפילה לכל העמים, שכל מי שרוצה להתחבר לאלוהים אחד מתוך לא יישא גוי אל גוי חרב, מתוך מסר של שלום ואהבה ואחווה, זה המקום. כל מי שרוצה להפיץ מפה שנאה, פוליטיקה, הסתה, אנחנו מבקשים לא פה, זה לא המקום.